פרעה מנסה, הפרעה הזה, זה הקטן הזה שיושב לך פה, זה פרעה. זה היצר הרע הזה. פרעה פרע. יש לו פרע, כל הזמן להגיד לך, אתה לא טוב. אתה דפוק, אתה גמור. אין לך סיכוי, עזוב, זה לא בשבילך. תורה, אתה, מה הקשר בכלל? אתה גמור. אתה מנובל, אתה מתונף, אתה מלא עבירות. אתה נכנס לבית השם, זה חילול השם שאתה נכנס לפה בכלל. אתה מניע תפילין, פוע עליך, איזה תפילין? אתה צריך לשים עליך, לעטוף אותך בעור של חזיר, אתה. גועל נפש. אתה זוכר מה עשית אתמול בלילה? יצר הרע, רבותיי, זה מנובל. הוא מלוכלך ומתונף. אל תתעסק איתו. כי המתאבק במנובל מתנבל, אומר בעל התניא. הוא אומר, מי שרב עם היצר הרע ומנסה להילחם איתו, אל תלחם איתו, אל תקשיב לו. לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסה עליו. שתי אצבעות על האוזניים, לא שומע. אומר, אם מי שעכשיו יאבק עם מנובל, עם אחד מלוכלך, כולו היה בתוך הזבל, כולו מלוכלך ואתה נאבק בו. מה קורה? אתם מחזיקים אחד את השני, מה זה נאבקים? זה אביק בה, אביק בה, בלשון הרמית זה דבוק. אתה נדבק, פתאום אתה מסתכל, אתה רואה כל הבגדים שלך מלאים לכלוך. היית מה עשית? נדבקת בו. לא מקשיבים. יש אנשים נלחמים במחשבות רעות. מחשבות רעות לא נלחמים הכי מכירים. מי שנלחם במחשבה היא נהיית יותר חזקה, תבין את זה. מחשבה רעה מנתקים קשר, מזיזים ערוץ, מחשבה אחרת. מישהו אמר לי, פעם הרב, נכנסים שירותים. אתם יודעים, בשוך השירותים יש הרבה סתרה אחרה. זה המקום שלהם. שם מגיעים לאדם כל מיני מחשבות של עבירה בר מינה. עכשיו, מה הוא יחשוב? צדיקים, היה להם מלחמה גדולה בשירותים. אתה יודע איזה מלחמה? הם צריכים להילחם שלא לחשוב דברי תורה בשירותים. זה היה היצרה שלהם. הלוואי עלינו. אנחנו אפילו בית מדרש לא חושבים דברי תורה, השם יעזור לנו. בשירותים? מנדך השמה. הלוואי ליד הגמרא שיחשוב דברי תורה. או בתוך הגמרא חושב, איפה אני אלך, מה אני אעשה? פתאום חמש לא אומר לו, אמר רב, הוא אמר כבר? טוב, אני בא. מתי הוא אמר? עכשיו? אני בא. בוא נסתכל, מה הוא אמר? אתה לא מבין כלום, עזוב, לא בשבילי, עזוב. לצדיקים הייתה מלחמה אחרת, איך לא לחשוב דברי תורה בשירותים? הגמרא אומרת שזה מעלה גדולה מי שלא חושב במבואות הנדונפים, על זה מעריכים ימיו ושנותיו. הלוואי ידענו שזה המלחמות שלנו, השתבח שמו לעד, חיים ומצרות של עשירים. מלחמה לא לעשות דברי תורה בשירותים, איזה יופי. הוא נכנס לשירותים, פתאום מגיע לו, מה עושים הרב, מה עושים? הלו. תסיט את המחשבה. אני לא יודע לאן להסיט. לא, אם תחשוב לאן להסיט, כבר צריך לתפוס לך. איפה שלא תהיה, תחשוב על מה שלא יהיה, רק על לא זה. מה? איך שאתה מסתכל, שירותים, אתה מתראה את הידית של הדלת. מי עשה את הידית הזאת?